מה קורה חברים? כאן בן ויליל מ-BIH Gaming. אני חושב שזה הסרטון האחרון שלנו של קלאש רויאל או שלא. היום יש לנו הפתעה מיוחדת בשבילכם. אנחנו הולכים לפתוח סופר מג'יקל צ'סט. אז נחזור אליכם ברגע שאנחנו נעשה את כל הפרטים של הכרטיס אשראי. אז התשלום בוצע בהצלחה. ואנחנו פותחים את הסופר מג'יקל. אוקיי, 122 ג'מס. המון זאפ, אני צריך את זה. זאפ. אוקיי. די, אל תפריע באמצע. אוקיי. 173 טסלה, חרה. 187 גולינגנג. 31 דארט גובלין. 61 גולם, אנחנו צריכים לראות פה אפיקים. יש פה לג'נדרי, חברים. יש פה לג'נדרי. לא! קיבלנו את הלוג. בוא נעשה 1200 ג'מס ו10,000 גולד. יופי. איזה כיף, קלף חדש. יש לי את הלוג. אוקיי, אז יאללה ביי. לא יאללה ביי.